רק טוב, באוסר ואהבה. תזכה להצלחה עם עופרי. כמו בהצלחה עם דוד. אתה ודוד. נהגים. טוב חיים. אל תתפלפו. אל תראה האח הגדול, זה משקיע לך לרעה. יאללה אופיר, אוהבים אותך. מלך. אופיר, נשמה, שיהיה לך הרבה מזל טוב. אוהבים אותך, תמשיך ליהנות בהודו. אחי, המון מזל טוב, אנחנו פה נמשיך לסבול במקסיקו כמו שאתה רואה. מילר, אני מת עליך ועל עופרי. תחכה בטיול, תהנה ממנו, מזל טוב. הרבה מכולם, מת עליך. טוב, תעשה חיים, אני אוהב אותך. אני מאחל לך את כל האושר והבריאות שאפשר. אפילו שחברה שלך תפסה אותי באמצע האירוע בבית ספר. זהו, מאחל לכם זוגיות טובה, תשמור על עצמך, וזהו, אוהב המון. היום יום הולדת, תראי יש פה סוד ישן חדש, לפרוס את הלחם, לגעת במשהו קצת מושלם. אופיר, מתוק שלי, אנחנו חוגגים לך פה יום הולדת! יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאופיר. שמח וזה לא בורא. יום הולדת לאופיר. נגמר הזיקוק. אבא נברך, קדימה בבית. ולברכות. אופיר, חמוד שלי, שיהיה לך המון מזל טוב, מאחל לך המון אושר, אחי, תעשה חיים, ושמור על עצמך. אני בטוח שאתה נהנה, אחי, ושיהיה לך המון מזל טוב, ויש לך גם חברה, אחי, להיט. אח שלי, מזל טוב, תמשיך לעשות חיים, באמת, תשמור על עצמך. שייקו ילד פייסבוק, אחי, הוא לא יכול להיפרד בזה. אופיר, כל מה שהם אמרו פעמיים, ואני אוהב אותך אחי, תעשה חיים ותהנה. מזל טוב! מזל טוב. אופיר, כל מה שאמרו, ושתאכל הרבה אבק ממני, שתשאף אוויר פסגות. רצינו לאחל לך המון מזל טוב. איזה כיף זה להחזיר חזרה לבן אדם שנותן הכי הרבה. איזה כיף זה לא להריח את הנודים. של הבן אדם שנותן הכי הרבה. אנחנו מאוד אוהבים אותך. אנחנו מאוד מתגעגעים אליך. אנחנו מאוד מקנאים בך. מילוך, תעוף על הטיול שלך. תגשים את עצמך. תמצא את עצמך. אנחנו יודעים שאתה מחפש. אז שיהיה המון מזל טוב. יום הולדת שמח. תשמור על עופרי שדואגת לך פה. אל תשכח. העמק הוא חלום. איזה אחלה עולם, השמיים כחולים, הענן הוא לבן, והבוקר בהיר ובליל. אופירי, המון מזל טוב. אוהבות אותך מלא. אנחנו מתגעגעות אליך, תחזור. אופיר! מזל טוב אחי, אוהב אותך המון. מרגיש כמו בחור מפורסם, אז בשבילך אני מיסטר בונד אחי. ואני רוצה לאחל לך המון מזל טוב ליום הולדת 24 שלך, שאתה חוגג אותה בהודו. אז אוהב אותך המון, תשמור על עצמך בהודו, תשמור על דוד, המון אהבה. אני פה בפרו רחוקה, שתהיה לך חיבוקים גדולים. אופירי, המון מזל טוב, אנחנו מתגעגעות אליך בטירוף, אתה מקסים. אין עליך חמוד. אנחנו בטוחות שאתה נהנה, אוי, בדיוק קראתי במצ'אי. אנחנו בטוחות שאתה נהנה בטירוף, ואתה עושה חיים, ואופריקה מתגעגעת אליך. ולא מפסיקה לחזור עליך, חבל על עצמך. אני רואה תמונות שלך בתחתית, רוב הסודות שאתה לא בפייסבוק, אני רוצה לשקר אותך. מתגעגעות אליך, המון מזל טוב, אוהבות ממך. תשמור לנו, חבר, אוהבות אותך. שתהיה
תמיד שמח, שלעולם לא תפסיק לשיר, שתמיד תמשיך לגדול, ושתמיד תישאר צעיר, שתמיד תלך קדימה, ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב, ושתמצא את האהבה. והטרדתי את כל החברים שלך בכל העולם, הגיע תמיד לדבר ולברך אותך. אני מאחלת לך שתהיה תמיד מאושר, שתגשים את עצמך בכל פעם מחדש. כל בוקר אתה תקום עם חיוך, שהחיים שלך יהיו מאוזנים ומלאי שפע, שתמיד תעשה רק מה שאתה אוהב, שתגשים את כל החלומות שלך, שתכבוש כל פסגה עם אופנוע או בלעדיו, שתמיד תהיה שמח, תמשיך לעשות חיים בהודו, לשמור על עצמך יקירים. אני עוד קצת מגיעה אליך, אנחנו הולכים לעשות חיים משוגעים, אני מחכה לך כאן. אני רוצה להגיד תודה לכל החברים המדהימים שלך, תודה ענקית על השיתוף פעולה ועל כל מה שהם עשו כדי שהסרט הזה יצא לאור. באמת, תודה. אני חושבת שזה הוכיח לך כמה אנשים אוהבים אותך, כמה אתה בן אדם מיוחד. תשמור על זה. אני אוהבת אותך מתוק שלי הכי הרבה שיש. דווקא אז אני אוהב אותה יותר, דווקא אז אני אוהב אותה